שיחות על מחול בישראל, 21 לינואר 2022. השיחה היום זה עם שמעון בראון בפילדלפיה, ארצות הברית, ועם טלי אשל, גליה ליבר ואני רינה גלוך בתל אביב. שמעון, פשוט נפלא לראות אותך כל כך הרבה שנים, לא נפגשנו. נדמה לי שפעם האחרונה זה היה באקדמיה למוזיקה במחול, שבאת ללמד התלמידים ג'אז. בואו נתחיל בעצם מאיפה אתה באת, מאיפה עלית ארצה. אני באתי מפולין אחרי שברחנו מהנאצים בזמן כשהם פלשו לפולניה. ברחנו לרוסיה, בהתחלה לאוקראינה, אחר כך לרוסיה, והיינו באוזבקיסטן עד סוף המלחמה, ואז חזרנו לפולין, היינו בפולין כמה שנים, ועלינו לארץ, עוד לא יכולנו להיכנס לארץ בגלל הבריטים, עוד היה להם את המנדט, זה היה ב-48, אז חיכינו בפריז, לאבא היה חבר בפריז, אז גרנו אצלו חצי שנה, ואחרי זה הגענו לארץ. אבל בין כמה היית בכל השנים? הייתי בין 11 כשהגענו לארץ. וואו. ובן יחיד? לא, היה לי אח שנולד אחרי המלחמה, והוא היה תינוק, ובאנו לארץ. הוא היה תינוק, אני הייתי בן 11, נכנסתי לבית ספר עממי ברמת גן, וזה היה הפעם הרביעית או החמישית שלמדתי שפה חדשה, כי כבר ידעתי, עד אז למדתי כמובן פולנית, יידיש, רוסית, גרמנית, ואז באנו לארץ ולמדתי עברית. כשהתחילו ללמד אנגלית, אני לא רציתי ללמוד אנגלית, הלכתי לשחק כדורגל. וזהו, גדלתי ברמת גן, אחר כך הלכתי לקיבוץ מזרה. והייתי בקיבוץ מזרה 4 שנים, ואחר כך הלכתי לצבא, הייתי בצבא, הייתי קצין בצבא, הייתי בגולני. אחר כך, כשגמרתי את הצבא, הלכתי לווינגייט, ומווינגייט הגעתי פגשתי את אהוד בן דוד, ודיזינגוף, הוא אומר לי, מרתה גרם הגיעה עכשיו לארץ, והיא עושה להקה חדשה, אז כעבור שעה הלכתי למבחנים, לאודישן שלה, ואז פעם ראשונה, ראיתי אותך, אני חושב, היית גם כן שם, בסטודיו של מיה ארבטובה. איפה רקדת לפני זה? לפני זה רקדתי, אני הייתי מתעמל, הייתי, והמורה להתעמלות שלי אמר לי שכדאי לי ללמוד לרקוד אם אני רוצה להיות מתעמל טוב. אז התחלתי ללמוד בחיפה אצל מורה אמריקאית שהשם שלה היה קטי בת מור. קטיה בת מור. ואצלה למדתי בחיפה כמה שנים, עד שהלכתי לצבא. כשהלכתי לצבא עוד עדיין נתנו לי הצבא בגלל ש... באותה שנה קיבלתי את אליפות הארץ בהתעמלות, אז הייתי כאילו ספורטאי מצטיין, אז הם שלחו אותי, נתנו לי יום אחד בשבוע שיכולתי לנסוע לחיפה מהטירונות, ולהמשיך את הלימודים שלי. וככה עשיתי במשך החצי שנה הראשונה של הצבא. זה פחות או יותר עד שהלכתי לווינגייט. בווינגייט כל מה שלמדתי זה ריקודי עמים עם, אני לא זוכר את השם שלה,
לא חשוב. לא חשוב. זה עד שפגשתי את אהוד. ואחר כך, כשהתחלנו ללמוד גרם, את היית המורה שלי. ואני זוכר אפילו איפה ישבתי בסטודיו שם לקראת הסוף, בצד שמאל. בסטודיו שלי או של מיה? שלך. כן. זה מתי שלמדתי, מתי שאת לימדת גרם. כן. ו... כן. זהו. כן. ובשנים הראשונות, איך זה היה להיכנס ללהקה המקצועית? בלי שום רקע לפני? היה לי בעיות, כי הייתי חבר קיבוץ. והקיבוץ... אחרי שהתקבלתי ללהקה, אמרו לנו שאנחנו צריכים ללמוד לקחת שיעורים איזה שנתיים עד שנתחיל לעבוד. ואז אמרתי את זה לקיבוץ, והקיבוץ אמר, יש לך ברירה, או תעזוב את בת שבע, או תעזוב את הקיבוץ. אז עזבתי את הקיבוץ. היה לי הבן שלי נולד, אלדד, והוא היה תינוק. ובכל אופן, לקחנו את התינוק, שמנו אותו לטנדר, והגענו להורים שלי ברמת גן, ושכרנו דירה בגבעתיים, ואז היו לי כמה עבודות, כי קודם כל קיבלנו קצת כסף מבת שבע, אחר כך עשיתי אותו זמן אודישן ל-My Fair Lady, והתקבלתי ל-My Fair Lady, והופעתי שם השנה, וגם כבר גמרתי את וינגייט וחיפשתי איזה עבודה כמורה להתעמלות, וגם את זה מצאתי כי חבר שלי מוינגייט בדיוק נסע לאמריקה להתאמן באתלטיקה, אז נתן לי את הג'וב שלו באורט טכניקום, אני זוכר, בגבעתיים, ושם לימדתי כמה שנים, אני לא זוכר בדיוק כמה. בת שבע עזרה לך להסתדר בתל אביב? לא, היא לא עזרה לי שום דבר. בשלב הזה אני הייתי כאילו רקדן מתחיל, אז לא קיבלתי יותר מדי תשומת לב ממנה. ואז היינו, את יודעת, כל שנה הלכנו למילואים, ויום אחד הייתי במילואים, החלטתי לעשות כוריאוגרפיה. אז ישבתי ושמעתי איזה מוזיקה שאהבתי. אז ישבתי וכתבתי ככה הערות לקראת הריקוד שרציתי לעשות, שהיה נקרא ספורט. ואז חזרתי מהמילואים, אמרתי לבת שבע שאני רוצה לעשות ריקוד, אז היא הזמינה אותי הביתה אליה, לווילה שם בהרצליה, וישבנו ודיברנו והסברתי לה מה אני רוצה לעשות וכל זה, והיא אמרה אוקיי. ואז לקחתי את אהוד ואת רותי, ועשיתי את הריקוד שנקרא ספורט. חבל שאין לי וידאו מזה, הייתי רוצה לראות את זה בעצמי. אתה יכול לשאול את רותי, היא בטח זוכרת, רות לרמן. כן, אני לא יודע, אבל אם לה יש איזה פילם, איזה צילום של זה, אני לא יודע. זה יכול להיות שיש, כי אז עשו סרטים בשביל לשמור על... לא עשו סרטים של קוריאוגרפים ישראלים, אז אין. זהו. אני הייתי ראשון שעשה משהו בלהקה, מתוך הלהקה. אחר כך אושרה עשתה את אדם בחווה. אחר כך משה הפרעתי, ככה התחלנו אחד-אחד לעשות כוריאוגרפיות לבת שבע, אבל ספורט זה היה הראשון שהתקבל והופיע עם הלהקה. כן. וכמה שנים היית בלהקה? אני חושב 5 שנים. כן. אחרי כמה... איזה תפקידים אתה אהבת לעשות? אהבתי את הריקודים של אושרה, של... היא לא השתמשה ביותר מדי בריקודים שלה,
כי היא רצתה גברים גבוהים, אני לא הייתי גבר גבוה, אז הייתי, אני זוכר נורמן מוריס נתן לי תפקיד, לי ולרותי, ו... אירוסין. אירוסין. And, אני לא זוכר אם באיזה ריקודים של מרתה הייתי. אני חושב, the version of angels. אני חושב שהייתי שם בקורוס. אתה לא... את התנועה, את הפתיחה של התחלת הריקוד. אתה עשית שם דואט עם גליה גת. ועשיתי דואט עם גליה גת, כן. ויש לי תמונות שאני מרים אותה ומרתה עומדת ועוזרת לי להחזיק אותה. כן, זהו. כן, אבל גם בהנטרס, גם בציידים. אה, כן, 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 גלן טטלי. כן, אני זוכר את הציידים, רצנו עם המקלות. זה היה באמת מצחיק. כן, והיה לי דבר מעניין עם מרתה, אני לא יודע אם את יודעת את זה או לא. רוברט כהן עשה ריקוד. ומרתה רצתה לעשות פתיחה לריקוד, והיא בחרה אותי לעשות את מה שהיא רצתה לעשות. אז קבענו חזרה. לי היה וספה באותו זמן. לקחתי את הווספה ונסעתי לחזרה. בדרך התנגשתי עם איזו אישה שהחזיקה סל מלא עגבניות. והסל התפזר, הגווניות התפזרו על הכביש, נראה כמו דם. ושוטר הגיע וראה שאני לא פגעתי באישה, רק בגווניות וזה, אז הוא שחרר אותי. בינתיים הגעתי לחזרה מאוחר, ואני רואה את מרתה יושבת על יד הסטודיו, ויש לה שפה עליונה נפוחה. שאלתי מה קרה, היא אמרה שהיה לה התנגשות, היא נסעה עם ז'נט אני חושב, והיה לה התנגשות, הם התנגשו עם משהו והיא פגעה בשפה העליונה שלה, זו הייתה נפוחה. בכל אופן, עלינו לחזרה, והיא אומרת לי, התחלנו את החזרה, היא אומרת, לך לצד השני של הסטודיו. אוקיי, אני הולך לצד השני של הסטודיו, היא אומרת, עכשיו תבוא אליי. התחלתי ללכת אליה, היא אמרה, תעצור, זה הדרך הכי imaginative, שאתה יכול להגיע משם אליי. אז חשבתי רגע ואמרתי, אוקיי, עשיתי כמה סלטות ופליפלקים בדרך אליה, אז היא אומרת, או, זה טוב, נתחיל מזה. וככה המשכנו את החזרה. אחר כך במשך הזמן זכרתי שהשיעור הכי טוב שקיבלתי ממנה היה זה שאמר לי, אתה יכול לסמוך על רקדנים, הם יכולים גם כן להמציא דברים. כן. ואז כשהיו לי, עשיתי את הלהקה בארצות הברית וכל זה, אז נתתי הרבה לרקדנים ליצור בעצמם. ביחד, כשהיה להם איזה סולו או משהו, תעשה לך את הסולו ואני אעזור לך אם אתה צריך. וככה עבדתי, והיא מאוד השפיעה עליי מהבחינה הזאת. מה שהיא לא השפיעה עליי זה מבחינת הנושא של הריקודים. כי היא עשתה הרבה טרגדיות וכל זה, ואני תמיד רציתי... חשבתי שריקוד זה כיף, וצריך איכשהו לבטא את זה גם כן בריקודים, ועל זה בניתי אחר כך את ג'אז פלוס וכל זה. ואיך תספר, איך קרה ג'אז פלוס? מתי החלטת לצאת מבת שבע? אני אמרתי שאני רציתי ללמוד ג'אז, ואז דיברתי עם בת שבע, והיא אמרה, אני אעזור לך... לנסוע לארצות הברית לשנה וללמוד ג'אז, אבל אתה צריך ללמוד גם בסטודיו של מרתה גרם. אז נתנה לי ויזה לארצות הברית ונסעתי לשנה.
ובאמת למדתי הרבה מאוד, ושם גם הצטרפתי לגרנד מיוזיקל אוף ישראל, שהופענו על ברודווי ובכל ארצות הברית באותו זמן, ואחרי כל זה חזרתי לארץ ונתתי שיעור אחד בבדור, ואחר כך ראיתי שהאווירה שם לא הייתה כזאת ש... קומפלמנטרי בשביל ללמוד ג'אז. אז החלטתי, ואז באתי אלייך וסחרתי ממך את הסטודיו. באיזה רחוב זה היה? על יד דיזנברג. רחוב הירשנברג. הירשנברג. הירשנברג, בדיוק. הירשנברג. ושם התחלתי, אז הלכתי לה, כשחזרתי לארץ, לא היו לי תלמידים, לא היה כלום. אז לקחתי פנקס עם עט ונסעתי לתל אביב, לבריכה, בחוף הים, שם כל הצעירים היו באים. והתחלתי, איך אומרים, התחלתי ללכת בין, אני רואה בחורה יפה, אני בא אליה, אומר, את רוצה ללמוד ג'אז? אני עכשיו באתי מאמריקה, ואני הולך לפתוח סטודיו לג'אז, ואם את רוצה, אני ארשום את השם שלך. וככה רשמתי איזה, אני לא זוכר, איזה 50-60 תלמידים. ויום אחד מצאתי מזכירה שהייתה גם כן פעם חברה של קיבוץ מזרה, שגרה לא רחוק ממני ברמת גן. ואז היה לי מזכירה, היה לי סטודיו והכל, והיו לי תלמידים, אז התחלתי ללמד. ואחרי כמה חודשים נכנס פתאום לסטודיו רלף אינבר, שהוא היה, הביא אותו מהולנד בשביל לעשות את התוכנית הבידור הראשונה על הטלוויזיה. והוא בא לסטודיו כי הוא שמע שאני מלמד ג'אז, והוא בא אליי ואומר לי, שהוא רוצה שאני עם כמה רקדנים יבוא לאולפני הרצליה, והוא הזמין אותי לתוכנית שנקראת אולפן עגול, וזאת הייתה אמורה להיות תוכנית של תוכנית בידור שמזמינים זמרים ואני לא זוכר עוד מה שהיה מבדר באותו זמן בארץ, לשדר בטלוויזיה. אז אמרתי לו דבר אחד, אמרתי לו, תשמע, אני עכשיו בא מאמריקה ואני ראיתי הרבה טלוויזיה עם רקדנים מסביב לזמרים. תמיד יש זמר ויש קבוצה של רקדנים מאחוריו ועושים כמה תנועות. אמרתי, את זה אני לא רוצה. אם אתה רוצה שאני אסדר לך קבוצה בשביל הטלוויזיה, אני רוצה שתצלם את הריקודים שנעשה, בלי זמרים. הוא הסכים. אז זה, ככה זה התחיל. אז הזמנתי את גליה ואת רותי לרמן ודני בינסטט. וחסר לי היה בחורה אחת, מצאתי בין התלמידים שלי עולה חדשה מדרום אפריקה, שרון לין, והיא הייתה רקדנית די טובה כבר אז. אז לקחתי אותה גם כן, והתחלנו לעשות ג'אז פלוס, וככה זה התחיל. כן, נפלא. וכמה שנים זה היה? כמה שנים עבדת עם הלהקה? עם הלהקה, היו לי שתי להקות ג'אז פלוס. הלהקה הראשונה, היה לנו איזה 15 הופעות או משהו כזה, ובהופעה האחרונה, זה היה בירושלים. הקהל, אחרי שגמרנו את התוכנית, הקהל מחא כפיים ועוד ועוד ועוד, ולא ידענו מה לעשות, אז אמרתי ללהקה מאחורי הקלעים, תשמעו, אין לנו, איך אומרים, אין לנו אנקור, אבל בואו נחזור על הריקוד האחרון עוד פעם. זה מה שחשבתי לעשות.
והם כולם התנגדו. הם באו מבת שבע וזה, וזה לא מקצועי, וזה לא פה, וזה לא שם, והם לא רצו לעשות את זה. אז אמרתי, אם אתם לא עושים מה שאני ככוריאוגרף שלכם מבקש אתכם לעשות, אז אין סיבה שאנחנו נמשיך ביחד. והלהקה התפרקה. חודש אחרי זה קיבלתי הזמנה מגיורא גודיק, שהוא מתחיל לעשות תוכנית כאן על המרה. והוא מבקש ממני להקים להקת ג'אז פלוס חדשה, בשביל להשתתף בתוכנית. ואז הקמנו את הלהקה השנייה, איפה שהייתה יונה לוי וזהבה בריסקו וליז, שהייתה אז אשתי, ואני וחיליק, יחיאל דוד, וליינל קילנר. זה היה שישייה. אחר כך במשך הזמן גם אהוד נכנס ללהקה לתקופה קצרה. וזהו, עם הלהקה הזאת לקח אותנו המרגן אורי, והיה לנו איזה 150 הופעות בכל רחבי הארץ, ואחד ההופעות שמאוד נהניתי ממנה היה בקיבוץ גניגר. קיבוץ גניגר שכן עם קיבוץ מזרע. ובגלל שהם פחות או יותר סילקו אותי מהקיבוץ, בגלל שהלכתי לבת שבע, שמחתי מאוד לראות אותם על טרקטורים ועל כל הזה, באים לקיבוץ גניגר לראות את הלהקה. אז זה היה משהו כזה ש... אומרים, נהניתי כאילו ניצחון של משהו שהיה צודק, שבעיני היה לא צודק, מה שהם עשו. בסך הכל ביקשתי מהם שיתנו לי וספה, שאני אוכל לנסוע לקחת שיעורים בבת שבע. והתשובה הייתה, כמו שאמרתי לכם קודם, או תלך לקיבוץ או תעזוב את בת שבע. או תעזוב את הקיבוץ או תעזוב את בת שבע. אתה זוכר באיזה שנה זה היה, שימון? זה היה... בתחילת שנות ה-70, אני לא זוכר בדיוק את השנה, אבל זה היה בין 70 ו-72, בין 70 ומשהו כזה. כי אני מקיבוץ גניגר. כן, את ראית את ההופעה? אני ראיתי את ההופעה, הייתה הופעה שדיברו עליה בלי סוף, היא הייתה בלתי נשכחת, באמת. תודה. אז... אתה מקבל בחזרה. יופי. יופי. ומה היה? תמשיך הלאה. אז למה משם הפסקת לה... החלטת לעזוב את הארץ? אוקיי. זה היה אז או היה המשך? כן, אחרי זה, קצת אחרי זה. אחרי זה ביום כיפור. כשהגיע יום כיפור, אני הייתי כל שנה הייתי נוסע לארצות הברית לקנות תקליטים בשביל הסטודיו. היה לי סטודיו גדול בתל אביב ובגבעתיים עם הרבה תלמידים, ואז הייתי נוסע לארצות הברית פעם בשנה בקיץ, ועובר קונה תקליטים כמה שיכולתי לקנות, והייתי חוזר עם זה לארץ. אז בדיוק הייתי כשיום כיפור, ביום כיפור בדיוק הייתי בארצות הברית בקניית תקליטים, ואז שמעתי שפרצה מלחמה, וליז הייתה איתי אז, חזרנו לארץ, וכבר גייסו אותנו משדה תעופה לוד, אז קראו לזה לוד, לא בן גוריון, ולקחתי את ה... היה לי small beetle car, ונסענו עם זה, שלחו אותנו לסיני, שלחו אותנו עד לתעלה, להופיע לפני חיילים. אז לא היה לי ג'אז פלוס, לא היה לי כלום, היה לי רק ליז הייתה איתי.
אז בכל אופן נסענו לראות מה אנחנו יכולים לעשות, לתרום, לבדר את החיילים. אז הגענו למקום הזה, על יד התעלה, וזה היה מוצב שהם הפציצו אותם, לילה לפני זה היו להם פצועים וכל זה, ואז הם אמרו לנו, הביא אותנו לאיזה מוסך כזה עם אוילי פלור, עם שמן על הסמנט של המקום, ו-300 חיילים, מילואימניקים, יושבים מסביב במעגל, מחכים שאנחנו נופיע. אין להם חשמל, אני לא יכול לנגן את התקליטים שלי. אין לנו תלבושות, אין לנו אורות, אין לנו שום דבר. היינו צריכים להופיע, לך תופיע. חשבתי מה לעשות, ובסוף החלטתי, אני אגיד לכם מה, עמדתי באמצע המעגל של כל החיילים, ואמרתי להם, תראו, אם אתם רוצים שאנחנו נרקוד, אתם צריכים לתת לנו את הקצב או את המוזיקה. אני התחלתי למחות כפיים בקצב שרציתי שהם ימחו, והם נכנסו לעניין והתחילו למחות ולעשות כל מיני קולות בקצב, ואז אנחנו רקדנו איזה כמעט חצי שעה, אני חושב, כי הם מחו ומחו ומחו, ואנחנו רקדנו ורקדנו ורקדנו, ולא היה לנו תוכנית ולא היה לנו כלום, אז איך רקדנו? בגלל ששנינו היינו בלהקה, הייתי קורא איזה ריקוד, והיינו יודעים, היה לנו איזה קומבינציה בריקוד הזה. אז היינו עושים את הקומבינציה, ואחר כך מחברים את זה לאימפרוביזציה. נגמר האימפרוביזציה, קראתי שם של קומבינציה אחרת, וגם אז נכנסנו, עשינו את הקומבינציה האחרת, ושוב פעם עשינו אימפרוביזציה, וככה המשכנו בערך חצי שעה. אחרי חצי שעה נגמר לנו. הפסקנו לרקוד והם הפסיקו למחות. ואת יודעת כשאת גומרת הופעה, את מחכה שאנשים ימחו כפיים. הם הפסיקו למחות, אז הם הפסיקו למחות ולא מחו למחים. אז, אבל מה, כשקמנו, הם כולם קמו על הרגליים, וכל אחד מהם התחילו לבוא אלינו ולנגוע בנו, כאילו עשינו משהו קדוש. כזה מאוד, מאוד היה, אני לא יודע, מרגש, היה מאוד, עמדנו ודמעות ירדו מהעיניים, וזה מה שקרה. אז אחרי זה כשחזרנו לארץ, ליז אמרה לי, אני לא יכולה להיות פה יותר. והיא החליטה, היא מוכרחה לחזור לאמריקה. לא רציתי להיפרד ממנה ולא רצינו, אני לא רציתי לעזוב, אבל בלי ברירה, כמו שאומרים, עזבתי. והגענו לסנטה פה, ניו מקסיקו. למה דווקא סנטה פה? סנטה פה בגלל שהאחות שלי גרה בסנטה פה, וחשבנו, אנחנו ניסע ללוס אנג'לס. אבל בדרך ללוס אנג'לס נעצור בסנטה פה. בינתיים, אבא שלי זה היה לו איזה חלקת אדמה על אחד ההרים בקולורדו, והיה שם מקום לטריילר, ואז לקחנו טריילר, הבאנו אותו מפנסילבניה, העלינו אותו על המקום הזה, ושם גרנו בערך 4 חודשים, עד שנגמר לנו הכסף. כשנגמר הכסף, החלטנו, עכשיו אנחנו צריכים לנסוע ללוס אנג'לס, ובדרך עצרנו בסנטה פה, לראות את האחות שלי, סוזן. וזהו, אז כשבאנו לסוזן, היה לה קבוצה, היא הייתה גרה עם קבוצה של היפים שמה, ואז אמרתי, תשמעי, אני אתן שיעור ריקוד לכל ההיפים שלך.
והם לקחו אחד מהבתים, הורידו את כל הרהיטים, הוציאו את כל הרהיטים החוצה, ונתתי להם שיעור בתוך הבתים שלהם, והם מאוד נהנו, ואז החלטנו, נמשיך עוד קצת, ועוד אנשים באו, ובמקום כסף היו מביאים לי ירקות מהגינה בשביל... trader, you know, to trade. Yeah, barter. And וככה, ושמה, אז, ובינתיים נשארנו. אז נשארנו, והתלמידים שלי, יותר ויותר באו תלמידים. ואחרי איזה כמה חודשים, הם אמרו לי, תשמע, אנחנו עובדים עכשיו הרבה איתך, אנחנו רוצים שתעשה לנו הצגה, תעשה איתנו הצגה, הצגת ריקוד. אז חשבתי איך לקרוא להצגה, ואז קראנו לזה Waves. וזהו, עבדנו איזה שנה, ועשינו את ה-Waves, ההופעה הראשונה. הקהל מילא את האולם עד הקצה, ולא הפסיקו לדבר על ההופעה הזאת, עד ש... אז ככה המשכנו, עשינו, אז המשכתי, הייתי בסנטה-פה 5 שנים, ועשינו 4 תוכניות מלאות מהתחלה עד הסוף, הכל מאנשים שהרוב אף פעם לא רקדו, והיו כמה רקדנים שם, לא רקדנים, אבל היו כמה שלמדו ריקוד קצת קודם, ואיתם עשיתי את הלהקות, אחר כך בתוכנית האחרונה, אני חושב, נסעתי ללוס אנג'לס והבאתי 3 רקדנים מאוד טובים, וצירפנו ללהקה, ואיתם עשינו את Waves 4, number 4. ואחר כך משהו קרה, ולא נתנו לנו יותר את האולם להופיע. אז החלטנו, אין לנו אולם פה להופיע, אנחנו צריכים לעזוב. ואז עזבנו לפילדלפיה. למה דווקא פילדלפיה? כי ההורים של ליז גרו בפילדלפיה. אז היה לנו שם לפחות איפה ליפול בהתחלה, תדע. זהו, אז באתי לפילדלפיה והתחלתי ללמד. סחרו, לקחו אותי, הזמינו אותי ללמד ב-University of the Arts בפילדלפיה. ואז שם לימדתי שנה, ובסוף השנה עשינו קונצרט, ובקונצרט הזה עשיתי כמה ריקודים, וזה התחיל להיות מאוד מאוד פופולרי. אז פתחנו בית ספר לריקוד ג'אז באמצע פילדלפיה, והיו לנו המון המון תלמידים. ואז התחלתי לעשות זאת אומרת, במקום Waves מספר 5 בפילדלפיה, בסנטה פה, עשינו Waves מספר 5 בפילדלפיה. והקריטיק אמר ש- if the energy would be any higher, the audience, if the energy would be any higher, the house would be exploding, something like that. And מתי זה היה? באיזה שנה זה היה? כשהגעת לפילדלפיה? 80. כן. והחזקנו, הלהקה הזאת התפתחה, והחזקנו את הלהקה הזאת במשך 10 שנים. הופענו ברוב רחבי ארצות הברית, מקומות כמו קנדי סנטר, ביקן תיאטר בברודווי ניו יורק, ומסביב נסענו. בסוף הזמין, גם אחרי שהיינו בביקן, הביקורת מניו יורק טיימס אמרה Waves a phenomena, איך אומרים, עם הביקורת הזאת הזמינו אותנו ללונדון,
והופענו ברויאל פסטיבל הול שבועיים עם תזמורת חיה, והביקורת אמרה, we galvanized the British audience. וזהו, ככה ככה חזרנו לפה, המשכנו להופיע, ובשנת 1992, האח שלי כתב מארץ שהאימא שלי היא לא בסדר, והוא לא יכול לטפל בה, יש לו כבר 5 ילדים. אז סגרתי את החנות, והכל בפילדלפיה, וחזרתי לארץ. ואז בארץ עשיתי עוד פעם להקת ג'אז פלוס, שהופיע בבתי ספר, במשך איזה 5-6 שנים. מתי זה היה? זה היה ב-92 חזרתי לארץ, בין בערך ב-94 יצאנו, ואנחנו חזרנו לארצות הברית בשנת 2000. אז זה היה איזה 8 שנים, משהו כזה. כן. זה פחות או יותר הסיפור. מה היו הנושאים של היצירות שעשית? תמיד הייתה לי פתיחה, והפתיחה תמיד הייתה כוללת הצגה של הרקדנים. וכל רקדן שהצגנו, היה לו איזה סולו קטן. ואת הסולו הזה הוא בעצמו, הרקדנים בעצמם חיברו. וזה, ואחר כך, וזה זרם ישר לתוך קטע מאוד ג'אזי, ריתמיק חזק. וזה היה בדרך כלל הפתיחה. אחר כך היה לי כל מיני ריקודים, כמו I had the orchestra, רקדנים שמנגנים כאילו עושים אורקסטרה, אבל במקום לנגן הם כולם מנגנים, ואחד מהאורקסטרה כל פעם יוצא באיזה ריקוד. אז זה היה... היה לי ריקוד שנקרא Unsquare Dance, המוזיקה של דייב רובק, בגלל הביט, 1-2-1-2-1-2-3, 1-2-1-2-1-2-3, you know, the beat of Unsquare Dance. And היה לי אינגדה דוידה, שזה ריקוד שעשיתי לחיילים בארץ פעם. והריקוד היה כל כך מוצלח שהחלטתי לעשות את זה לבמה. עם החיילים, היו לי 40 חיילים לעשות את זה. אז העברנו את זה לבמה, והריקוד הזה נמשך במשך כל התוכניות שלי, גם בארץ וגם בארצות הברית. היה לי ריקוד Magnetic Fields, מוזיקה ז'אן מישל ז'רה, וזה על magnetic fields, על משיכה של, על כל מיני מקומות שמושכים אותנו. היו לי זוגות, couples, פשוט ריקודי זוגות. What dances we had? Met Bianca was like a jazzy piece, very jazzy. Herbie Hancock Rocket, והיה לי גם כן אורביט, זה ריקוד שעשיתי. אני בכלל, אני אוהב לחבר דברים, לחבר אנשים, לחבר, לעשות דברים ביחד. אז חיברתי, לקחתי בלרינה אחת, רקדנית בטן אחת, ושלושה ברייקרים. ועשינו ריקוד שנקרא דון, וזה ריקוד כזה שכל אחד כאילו עושה את הדבר שלו, אבל כולם מתחברים ביחד איכשהו. אז זה היה ריקוד משמעותי מבחינתי, כי חיברתי
שלושה סוגים של טכניקות בתוך ריקוד אחד, וזה עבד. אז זה, היה לי אורבט, אורבט היה לי, מצאתי אחד בחור פה, היה, he was a plumber, a black guy, גדול, חזק כמו סוס. אז הוא יכול להרים בחורה עם יד אחד למעלה, כזה חזק. אז הוא בא יום אחד, והוא גם סקייטר, נוסע על סקייטים. יום אחד הוא מופיע בסטודיו עם הסקייטים, הרים אחד מהרקדניות מעל הראש, והתחיל לנסוע איתה מסביב בתוך הסטודיו על הסקייטים. אז אמרתי, או, זה משהו, אנחנו יכולים לעשות משהו מזה. אז עשינו ריקוד איתו, ליזה הייתה הפרטנרית שלו, וזה היה מאוד מוצלח. הוא נסע על הסקייטים, והיא הייתה, היא כאילו רקדנית, שהיא באה והוא מרים אותה, והם עושים כל מיני זה. אבל הוא היה כל כך חזק, שהחלטנו לעשות איתו ריקוד אחר, והיה, לקחתי שתי בחורות שהיו, איך אומרים, תלמידות לבלט, ועשינו איתו ריקוד כזה דומה לדברים שפילאבולס עושה, אבל לפני שפילאבולס היה, אנחנו היינו. עשינו דברים מאוד, אני לא יודע איך להסביר את זה. אולי את, אני חושב שבספרייה בתל אביב יש פילם. כן, מצוין. שלחת באמת את הסרטים שלך לספרייה? I think, הייתה לי חברה בארץ, אלידה גרה. בוודאי, כן. את זוכרת אותה? בוודאי. אני חושב שהיא לקחה את הדברים ושמה אותם במוזיאום, ואני לא זוכר בדיוק. בספרייה, כן. כן, בספריית המחול. בספריית, יכול להיות שזה בספריית המחול, כן. עכשיו אני מבינה שאתה כותב ספר או כתבת ספר? כתבנו ספר, גמרנו אותו, עכשיו מחפשים הוצאות, הוצאה לאור. זה באנגלית כמובן. זה באנגלית, והטייטל של הספר שלי, בואי אני אראה לך אותו. The Waves, כן, כן, יפה, גמור. כשחזרנו מהארץ, זו הפעם השנייה, החלטנו, אנחנו לא רוצים יותר סטודיו, אנחנו לא רוצים יותר להקות, פשוט נזכיר את האקספרטיז שלנו לסטודיים אחרים, נהיה guest teachers בכל מיני מקומות, okay. וזה מה שעשינו במשך די הרבה שנים. Okay. בכל אופן, שכרתי לי מקום קטן, סטודיו קטן במקום של פיטנס. היה להם סטודיו למחול. אז באו אליי תלמידים ששמעו שאני מלמד, חזרו בחזרה, והייתה לי קבוצה של תלמידים שבאו לשיעורים, ואחרי איזה שנה של שיעורים, אמרתי להם, בואו נעשה קוריאוגרפי וורקשופ. אז עשינו קוריאוגרפי וורקשופ, והיה לי 10 בנות שהשתתפו בתוכנית, ואיתם בניתי 4 תוכניות שהופיעו 4 שנים, אחד אחרי השנייה, וזה כולם, כל הרקדניות היו בגיל מ-40 עד 65. והמוטו היה, not that you can dance, but you can still dance. יפה. ומה הייתה, אתה בעצם הפסקת לרקוד על הבמה? אני על הבמה גמרתי בסנטה פה, אני באתי לפילדלפיה, אני כבר לא רקדתי.
אבל בסנטה פה רקדתי. כל הארבע שנים הופעתי בכל התוכניות. זהו. אז הם, קראנו לקבוצה הזאת 10 בנות, 10 women, ויש מקום בפילדלפיה שנקרא Performing Garage, שזה מקום עם 100 מקומות ישיבה ובמה מאוד גדולה, וזה היה מקום פנטסטי והיה זול לזכור. אז שכרנו את זה, והיה לנו שנה אחרי שנה, במשך 4 שנים, עשינו עשינו הופעות, זה היה משהו, גם בשבילי זה היה חזרה על הרבה מריקודים שעשיתי עם וייבס, חלק מהם יכולתי לעשות עם הקבוצה הזאת, וגם עשיתי איתם כמה דברים חדשים, כוריאוגרפיות חדשות, וזהו, אבל הכל נפסק מתי שהקורונה הגיעה, סגרו את הסטודיואים, ואז עד אז לקחתי, אז לימדתי עוד, כל שבוע עדיין לימדתי, אבל לפני שנה, שנה וחצי, מתי זה התחיל, כשסגרו את הסטודיואים וכל זה, אז כמובן הפסקתי, וזהו, אני לא ממשיך, יצאתי לפנסיה. אפשר לכתוב עוד ספר עכשיו. מה עושים עכשיו? נפלא, פשוט נפלא. זה יופי לשמוע דברים. אני לא ידעתי שהייתי כל כך הרבה שנים בארץ באמצע, 5 שנים. כן, כן, הייתי צריך לטפל באימא, והיא חיה עוד מ-92, היא עוד חיה עד 97, 96, 97. אז עבדת עוד פעם עם חיליק שהיית פה? עבדת עם חיליק שהיית פה? לא, הוא היה בג'אז פלוס הראשון, לא הראשון, השני, כן. מכאן... יופי, שם נפלא. יש עוד משהו שאתה רוצה להוסיף? לא, שאני שמח שאתם עושים את זה. רגע, שנייה אחת. But your wife is reminding you. Yeah, she's reminding me. I have three beautiful kids, actually. Two are twins. Mm-hmm. And they've been born in Israel, in Petach Tikva. And when they were two, we came back to the United States. And... they are very creative as well. One is a musician, the other is going to be a doctor. So that's and you said eventually הוא חי בארץ ברמת גן, והוא בן אדם נהדר, ואני מאוד, איך אומרים, מאושר עם המשפחה שלי ועם החברים שלי. יש לי עוד חברים בארץ שהם כל כך, איך אומרים, זוכרים הכל לטובה, ואני שמח מאוד בגלל זה. זהו, אני לא יודע, אני מתכוון לבוא לארץ, אנחנו מתכוונים לבוא לארץ, לא חשבנו אולי השנה, אבל בגלל הסקדג'ואל של הבנות וכל זה, רוצים כולנו יחד לבוא. כן. אז נבוא אולי, אם לא השנה, השנה הבאה. כן. יופי, נשמח מאוד לראות אותך פה. אני אשמח לראות אותך גם. יופי, שמן, תודה, תודה, תודה. נפלא. יופי. תודה רבה לכם.